מה הוא אומר? מה הוא אומר? על שלוש רגליים ניסה מים, על שכפול והקצב שבו הוא משכפל את עצמו, לא משנה באיזה שיטה, האם הוא מפיץ את עצמו בספרים, במחשבים, ברשתות חברתיות, בסרטים, בשיחות בין בני אדם, על נאמנות השכפול, האם הוא מעביר את כל השדה הסמנטי שלו או רק חלקים ממנו, וכמובן הנושא של אריכות ימים, כמה שימושי ולאיזה אורך זמן נשאר המים בתודעה כאשר הוא כבר נקלט אצל מישהו. כאשר הוא נמצא בראש האנושי, היכולת שלו לשרוד ללא מוטציות בתוך אותו ראש מגדירה את אריכות הימים שלו. מימים רוצים להשתכפל ומתחרים ביניהם על א' תשומת הלב שלנו, ב' עלינו כעל גורמים משכפלים, אבל אתה רוצה לחלוק עליי. אני חושב שההגדרה צריכה לעשות כמו שהיא נעשתה קודם כל במקור אצל דוקינס בספרו הגן האנוכי, שבו הוא הציע שרעיונות הם, ונתן להם את השם ממים, והציע את האנלוגיה, בעצם ההשתכפלות של גנים תקפה גם לרעיונות.